עינב בובליל גילתה כבר את השיטה איך למשוך לקוחות מפייסבוק. רוצים גם אתם לגלות את השיטה? תנו לנו שעה וחצי וגלו בחינם את השיטה הסודית שעינב בובליל, מהאח הגדול, השתמשה בה כדי לקבל 579 פניות בתוך 3 ימים בלבד מנשים הרוצות לרדת במשקל. שלום לכם, שמי יעקב גוטמן, אני בן 60, יזם ואיש עסקים. ואני נועם כהן צדק, בן 33, יועץ שיווק ופרסום בפייסבוק. שנינו עוזרים לבעלי עסקים למשוך לקוחות מהאינטרנט ולהגדיל את ההכנסות שלהם. השקענו כל אחד מאיתנו כ-50,000 שקלים בעבור עשרות קורסים וסמינרים בנושא השיווק באינטרנט, והתמחנו בפרסום באינטרנט. גילינו שיטה שבמקום שנרדוף אחרי הלקוחות, הם רודפים אחרינו. זו הסיבה שהחלטנו להעביר אליכם יחד ידע שאנשים משלמים עליו אלפי שקלים ובחינם, כדי שגם אתם תוכלו למשוך לקוחות מהאינטרנט ולהפסיק לרדוף אחריהם. אז אם גם אתם רוצים למשוך לקוחות מהאינטרנט ולגלות את השיטה הסודית שתגרום ללקוחות להגיע אליכם ובכך להגדיל את ההכנסות שלכם, הכנו במיוחד בשבילכם מפגש פרונטלי בחינם. מה יהיה במפגש? הכנו מתי הוא מתקיים? את נושא המפגש תגלו כאן למטה מתחת לסרטון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר את הפרטים שלכם בתיבת הרישום בדף הזה. פה. מספר המקומות מוגבל. בנוסף לזה, אנחנו מאוד אוהבים לתת מתנות, כך שכל מי שיגיע למפגש יקבל במתנה מדריך וידאו למשיכת לקוחות מפייסבוק ועוד הפתעות. אז שריינו את המקום שלכם עכשיו ונתראה במפגש. ביי אוש! כך שכל מי שיגיע למפגש... לא. איפה היית? עינב בובליל גילתה כבר את השיטה איך למשוך לקוחות מהפייסבוק. למה מהפייסבוק? איפה יצא איזה? מה? השקענו כל אחד מאיתנו כ-50 שקלים בעבור עשרות קורסים וסמינרים בנושא השיווק באינטרנט. 50 שקלים. אז שריינו את המקום שלכם ונתראה במפגש. ביי אוש!